בוקר טוב ומבורך, שבוע טוב ושמח, וחודש מבורך עם כל ברכות התורה, והשם הטוב שדרכו להיטיב, שרצונו להשפיע על הילדים שלו, לבנים שלו, את הכל הטוב שבעולם, הוא ייתן ויחזור וייתן וישפיע שכל יהודי ויהודי באשר הוא, איכן שהוא נמצא ובאיזה מצב שהוא נמצא, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכל יהודי ויהודי אורך ימים, שנות חיים, בריאים ושלמים ושמחים, ושבכל בית יהודי יהיה בית מלא ברכות הברכת השם, ואצל כל יהודי יקוים הפסוק בפרשתנו, ולכל ישראל היה אור במושבותם. יהודים יקרים וחביבים, אני רוצה היום בסייעתא דשמיא להקדיש את השיחה על נקודה שנוהג אצל כל יהודי ויהודי יום יום, כמובן חוץ שבת ויום טב וכל המועד, וזה בעצם דבר שאנשים בני 90 100 השם יאריך ימיהם ושנותיהם בטוב ובנעימים של כל יהודי ויהודי, שכל יהודי יזכה לזקנה ושיבה טובה, בראש בריא, בגוף בריא, בראש רגוע וצלול, עם צלילות הדעת. זה מצווה שנוהג יום יום, ומתכן, ייתכן רק, לא אומר שחלב לך זה ככה, כי ישראל כדוי שימיים, עם ישראל הם בנים מתוקים ונאמנים לשם ולתורתו, וכל פעם הם מנסים מחדש להתרענן, להתחזק, עוד פעם ועוד פעם, כמו שאנחנו עכשיו מתחילים בהתחלה בכל דבר ודבר. אז אני חושב שכדאי להקדיש, על אף אולי לא חסר את המילים שאני הולך עכשיו לומר את זה, אבל הציבור המתוק והנפלא, משתתפי השיעור יודעים כבר שאני בדרך כלל אוהב מאוד לרגש ולשתף את הרגשות, את החוויות שלי, כדי להיטיב עמכם. ייתכן שאנשים יגידו אחרי השיעור, כבוד הרב, אנחנו חשבנו שהיום יש שיחה על השלוש מכות האחרונות שבפרשתנו, מכת הרבה חושך, מכת בכורות. ייתכן שאחרים יגידו, חשבנו, תיארנו לעצמנו, ועדיין הרב ידבר מעניין של סיפור יציאת מצרים. התשובה היא, יהודים מתוקים, יהודים נחמדים, על הנושאים האלו קודם כל כבר דיברתי, אוידו לשם כי טוב, המון המון שיחות אין בפרשיות בו בשלח, ואין בשיחות שיש בסייעתא דשמיא על חג הפסח וחודש ניסן. והדבר השני, אני מתאר לעצמי שעל הנושאים של יציאת מצרים, השלוש מכות האחרונות, על זה בסייעתא דשמיא, אוידו לשם כי טוב, צריכים להודות ולהלל לקדוש ברוך הוא, על שהקדוש ברוך הוא מסר של עולמו לשומרים טובים, ויש בכלל ישראל בארץ ובתפוצות מיטב מיטב יהודים מרביצי תוירה, רבונים, דיונים, ראשי שיבס, מגידי שיעורים, משפיעים, משגיחים, שכל אחד ואחד מהם רוצה עם כל הלב, עם כל הנשמה, להעשיר את הידיעות של עם ישראל, להרחיב את האופקים הרוחניים. אני מתאר לעצמי שבנושאים של השלוש מכות שנמצא בפרשתנו, או על יציאת מצרים, על זה ודאי יש המון המון שיחות. ייתכן שגם על הנקודה שאני מדבר יש, אבל כמדומני שלא הרבה, לכן בחרתי, ואולי, לא אולי, אני בטוח שיש בזה זיכוי הרבים עצום. למה? כיוון שבדרך כלל אדם שעושה מצווה המון המון זמן, יום יום, עלול להגיע למצב של מצוות אנשים מלומדה, כלומר, הוא עושה את המצווה, אבל אין לו את הכוחות, את ההתלהבות, כמו מצווה שבא לפרקים מזמן לזמן. על אחרי מסיעת הדשמיה, היום השיחה תהיה על הנקודה של גודל עניין של תפילין לעצמו, העניין של הנחת תפילין, ונשתדל בסייעתא דשמיא בבקשה לכל עליון
בורא עולם, תן לי את המילים האמיתים כדי לשמח את עם ישראל, לדעת את גודל חין יקרת ערך של המצווה העצומה של תפילין. מצווה תפילין נצטווינו בכמה מקומות בתורה. פעם הראשונה זה בפרשתנו, פרשת בו, הפסוק כופל פעמיים, בפרק י' ג' פסוק ת' כתוב, והיה לך לאות על יותך ולזיכרון בין עיניך. הפסוק האחרון בפרשתנו, פרק י' ג' פסוק ת' ז', והיה לאות על יותך ולתויתופויז בין עיניך. וכמובן, בפרשה של קריאת שמע בספר דברים, בפרשת ועת חנן, זה פסוק שאנחנו אומרים את זה יום יום, בתפילת ערבית, בתפילת שחרית, בקריאת שמע שעל עמיתה, הפסוק, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לתוטופויז בין עיניך. זה הפעם השלישי, ופעם הרביעי, זה בפרשת עקב, הפרשה של בעיה עם שמוע, דבורים י' פסוק ח', וקשרתם אותם לאות על ידכם, והיו לתוטפות בין עיניכם. זה הארבע פרשיות שבעצם בתפילין של כל יהודי ויהודי, יש ארבע פרשיות של תפילין. פרשה הראשונה נקראת פרשת קדש לכל בכור, זה מופיע בפרשתנו, פרשת בו. הפרשה השנייה גם בפרשתנו, זה הפרשה שנקרא ואויו תי ישעון חובין חו מוחו. הפרשה השלישי זה שמע ישראל, שמופיע בפרשת ואת חנן. הפרשה הרביעי, והיה עקב תשמעון, שמה נמצא הפרשה של והיה עם שמוע, הפרשה השנייה של קריאת שמע. בארבע מקומות האלו נצטווינו להניח תפילין של יד ושל ראש. נתחיל עם רש"י בפרשתנו על המילים ולתויתופויס. רש"י הקדוש רוצה ללמד אותנו איכן נרמז, איפה יש רמז במילה לתויתופויס, העניין של תפילין. אומר רש"י, יש מקום שנקרא תתפי, יש מקום שנקרא אפריקה. בתתפי, משם של מקום, אנחנו בלשון הקודש המספר שתיים אומרים שניים, ביידיש צווי. כל שפה, כל אומה, יש לו את הלשון שלו. במקום שנקרא תתפי, המספר שתיים נקרא תת. באפריקה, המספר שתיים אומרים פת. אומר רש"י, חכמי הקדושים מלמדים אותנו, כאן כתוב לתויתופויס בין עיניך, אז יש כאן את המילים תת ופת, ובשתי מקומות האלו של תתפי ואפריקה, אז שתי מילים האלו, איזה הכוונה על שתיים, רמז לארבע פרשיות שבתורה שמניחים בתפילין. המקור של רש"י זה גמרא במסכת סנהדרין. אני בטוח, אין לי ספק, שעשרות ומאות אלפי יהודים מרימים גבות עיניים ושואלים, מפני שבאפריקה נקרא המילה שתיים אומרים פת, או בקטפי אומרים שתיים בלשון תת, זה אנחנו צריכים להגיע לתפילין, רמז לארבע פרשיות בפני המקומות ההם. האם הקדוש ברוך הוא היה יכול להגיד שישימו ארבע פרשיות בתפילין? מה כאן הרמז? מה אכפת לי אם באפריקה או בפת או בקטפי, איך שורים שם אומרים את המספר שתיים? אני נזהר כל החיים, והשם הטוב ייתן לי הלאה את הכוחות לא להיגרר ולא חלילה וחס להיסחף,
ידבר מדברים שאין להם שום שייכס עם תורה, רק פוליטיקה חלילה, אבל על לב בוער, אדם תוסס, אני חושב הרגע, שאנחנו מדברים, כאן מוזכר, שבאפריקה, המספר 2 זה פת, ולכן רמז לתפילין. האם בימים אלו מותר בכלל לאיש יהודי להזכיר את המילה אפריקה, כשמדובר מרשעים ימח שמם וזכרם, אנשי עולם התחתון שאצלהם נפש של איש יהודי זה יותר פחות ממים, יותר פחות מחול ואפר, הם אלו הרשעים שהורגים ורוצחים ושוחטים ומזרימים מיליוני מיליוני דולרים לאחים שלהם אסונים או שונאי ישראל כדי לזרוע הרג ולהרוס את עם ישראל, לאבד ולהשחית ולהשמיד, רחמנא ליצלון. הם אלו אפריקאים לא מתביישים, בושה תכסה פניהם על העזות המצח, על הרשעות הגדולה, רשעים שפלים בזויים מהצורה הכי גרועה שיש רק בעולם. הם אלו שמבקשים על עם ישראל הקדושים, עם ישראל שרחמנים בני רחמנים, עם ישראל שאצלנו דם של איש יהודי ולא רק של יהודי, את החשיבות של ערך החיים זה באופן הכי הכי נעלה, ונזהרים במקומות שמאות רחמנא ליצלון חיילים, מאות אנשים נהרגו במקום שהיו יכולים למנוע את זה. איך? להזריק, לזרוק פצצה, לזרוק איזה דבר שיכול להשמיד את המקום ששם נמצאים הערבים. רק מהפחד, אם יזרקו פצצה עלולים להיהרג גם אנשים שלא מחבלים בפועל, אז לא זורקים. אז המוסר הכי גבוה שיש לערך של חיים זה עם ישראל. והאפריקאים האלו הם אלו שדורשים רחמנא ליצלון לתבוע את עם היהודי. אולי, אין לנו ספק, אין מקרה בעולם, אין מקרה בעולם. ייתכן שהקדוש ברוך הוא, כשכתב את התורה, כך כתוב בחז"ל, שהקדוש ברוך הוא כתב את התורה 974 דורות לפני בריאת העולם, וכתוב מהחסם סופר, אותו דבר כתוב מאחד מגדולי הצדיקים שקראו לו הרב הקדוש רבי אייזיק מקומרנה, שבכל פרשה ופרשה בתורה, בשעה שהקדוש ברוך הוא כתב את הפרשה הזו, הוא הכניס במילים, באותיות, בפסוקים של הפרשה, את כל האירועים שיהיה עד ביאת המשיח בפרשה הזו. כלומר, כל האירועים של פרשת בוי, שכל שנה ושנה, כל מה שמתרחש בעולם, יש לזה רמז בפרשת השבוע, וככה בכל פרשה ופרשה. רק כמובן, צריכים להיות גדולי ישראל, שידעו ויבינו איכן רמוז הדבר הזה ואיכן מרומז הדבר הזה. אבל לנו זה חיזוק עצום. ייתכן שהקדוש ברוך הוא כתב את התורה לפני בריאת העולם, הכניס בפרשת בו את הפסוק לטוי טופויס, שבעצם אנחנו לא מבינים מה הכוונה לטוי טופויס, עד שחכמינו הקדושים באים ממסכת סנהדרין, ורש"י מצטט את זה כאן על אתר, שהמילה טויטופוס, הכוונה שבמקום שנקרא פת, שנקרא קטפי, אז המילה תת פירושו 2, באפריקה המילה פת נקרא 2, או רמז תת פת לטויטופוס, 4 פרשיות. אז איכן אומרים 2, המילה פת זה באפריקה. הקדוש ברוך הוא רצה שאנחנו נזכיר את המקום אפריקה, כדי במילים האלו יתגלה הבושה שלהם, יתגלה קלונם ויתרומם כבודם של עם ישראל, של עם ישראל בכל הדורות. מוסרים נפשם על קדושת השם, מוסרים נפשם כדי לאהוב את השם יתברך, להתברך לקיים מצוותיו. אז צריכים להבין באמת למה הקדוש ברוך הוא לא אמר את המספר 4 ונתן קודים, ת
תת, פת, שבמקומות הללו הפירושו שתיים. הרבה הרבה פירושים יש על זה, והפירוש הכי פשוט ומאוד מתקבל על הדעת, אנחנו הרי יודעים שכל אות ועוד בתורה, כל מילה ומילה בתורה, הקדוש ברוך הוא הכניס בזה, חוץ מהפירוש הפשוט, הפירוש המילולי, יש בכל אות ועוד בתורה, עידוד וחיזוק לכל יהודי ויהודי, שאף פעם לא יתייאש, שאף פעם לא ייפול רוחו בקרבו, אלא כל החיים ידע, יש לי אבא בשמיים שהוא מאוד אוהב אותי, הוא מאוד רוצה שלי יהיה טוב, הוא מאוד רוצה שאני אתנהג בדרך הישר והטוב. הקדוש ברוך הוא הכניס בתורה המילה לטויטופויס, שהפירושו שבאפריקה או בתטפי, הפירושו תת ופירושו פעד זה שתיים, כדי לעודד לרמז כל יהודי. עצם הדבר שאנחנו לומדים את הפסוקים ומזכירים שבאפריקה ובתטפי כך וכך, מתעורר בשמיים זכות עצום על עם ישראל, ומלאכי עליון, המליצי יושר, הסנגורים הטובים, העורכי דין המאוד מתוקים, שרוצים שיהיה לעם ישראל רק טוב, הם אלו שאומרים, אבא, אבא בשמיים, תשמע איך הילדים שלך המתוקים לומדים עכשיו חומש רשי, והם אומרים לטויטופויס בין עיניכו, והם לומדים שבקטפי תת נקרא שתיים, ובאפריקה נקרא פת שתיים. אומרים ריבונו של עולם, האפריקאים הגויים עמך שמם וזכרם, מה שהם רוצים לעשות רע לעם ישראל. זה הדבר לבד ראויים עם ישראל לישועה ולהרווחה ולכל הטוב שבעולם. בדרך יותר עמוק ייתכן שיש כאן רמז אדיר. אנחנו יודעים שמצוות תפילין כוחו רב, שכל יהודי ויהודי באשר הוא יכול על ידי מצוות תפילין להתרומם ולצאת מהמסע הכבד שלו, לצאת מהדברים שמעיקים לו, אין ברוחניות ואין בגשמיות. ונסביר בסייעתא דשמיא. כשאדם מתבונן ממה עושים את התפילין, ממה עושים את הפרשיות שעליהם כותבים, את הארבע פרשיות שהזכרתי מקודם, ששניהם המקור בפרשתנו פרשת בו, והם הפרשיות קדש לי כל בכור והיה כי יביאך, ואת שתי הפרשיות האחרים, שאחד מופיע בפרשת ואתחנן של שמע ישראל, והשני, כלומר הרביעי, זה פרשת עקב של הפרשה שנקרא והיה עם שומוע. אדם התבונן ממה עושים את הפרשיות האלו, מאור של בהמה, ממה עושים את הבתים שבזה מכניסים את הפרשיות, מאור של בהמה. ממה עושים את הרציעות שאנחנו קושרים על היד ועל הראש, הרציעות גם כן מאור של בהמה. הרי לכאורה נשאלת שאלה שכל ילד שואל את הדבר הזה. לכתוב פרשיות קדושים האלו, לכתוב את הארבע פרשיות האלו שבזה אתה מקיים מצוות תפילין, האם השכל הנורמלי לא אומר שהיה הרבה הרבה יותר מתאים אם השם יתברך היה מצווה אותנו שלכתוב את הארבע פרשיות האלו, שנקנה איזה נייר מאוד משובח, איזה נייר צבעוני מאוד מאוד יפה, החוטים, כלומר הרצועות, יהיה חוטים של זהב, של כסף, הרי זוף, סוף כל סוף מדובר כאן ממצוות תפילין. ואיך ייתכן שהשם מתברך אומר שמצווה גדולה כזו של המצוות הנחת תפילין, הפרשיות זה מאור של בהמה, הבתים זה מאור של בהמה, הרצועות של אור של בהמה, הרי הדבר הזה אומר דורשני. אותו דבר יכולים לשאול, ספר תורה, מזוזות, מגילות, גם כותבים על קלף שהיה קודם אור של בהמה. מדוע הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו על מצווה
כזה גדול, על מצווה כזה נפלא של הנחת תפילין, למה הקדוש ברוך הוא אמר לנו שניקח את הפרשיות ואת הבתים, את הרצועות, ממה? מאור של בהמה, ולא מדברים מאוד יפים, מאוד מאוד נהדרים, שהפנייר או החוטים, שהרבה יותר היה מריב עין, הרבה יותר היה משמח את הלקים והנושים. השאלה הזו מובא בהמון המון ספרים. אחד מהספרים הקדושים, הבעל המחבר הספר תפארת שלמה, הוא אומר רעיון אדיר עד למאוד, ואומר ככה, במסכת סנהדרין, על הפסוק שנמצא בפרשת בראשית, ולפסח חטוס רויבץ, אומרים רחמינו הקדושים שילד יהודי, ילד יהודי ממתי שהוא רק נולד, תקף ומיד היצר הרע, שהוא השטן, הוא בא ונעמד נגדו, כדי חלילה וחס נוליך אותו שולל, שלא יקיים מצוות השם. ואם כן, צריכים רחמי שמיים גדולים, אם לפס על הפסוק לפתח חטוס רויבץ, זה פסוק בפרשת בראשית, שהשטן בא תקף ומיד, שאדם נולד, אם כן ילד יהודי ישאל, אך לפני הבר מצווה הולכים עם הילד לגדולי ישראל להתברך, הרבה אנשים מברכים מעומק הלב, כולם מברכים לילד שבעזרת השם יהיה לך אהבת התורה, יהיה לך בעזרת השם שאיפות, שתצליח ותעשה חיל בתורה ובשמיים, ובאמת ככה מברכים. אבל לכאורה יש כאן שאלה, הילד יכול לשאול לאבא שלו, אבא, מה הולך כאן? הרי היצר טוב רק בעכשיו שאני נכנסתי לגיל ה-13, איך אני יכול בכלל להסתדר, להילחם עם הלוחמני הגדול, עם השטן, הוא השטן, הוא היצר אורי, הוא המלאך המוות שרוצה חלילה וחס להעביר אותי מהדת היהודי, מחיים של עם ישראל, איך אני יכול בכלל לעמוד נגדו? השאלה הזו מאוד שאלה על המקום, הילד צודק, אומרים לו בדרך כלל רבנים גדולי ישראל, כל אחד מברך שתצליח, תשקיע את עצמך בתורה ותעשה חיל בתורה יראת שמיים, ותיקח על עצמך, תתבע ממך, איך הרי 13 שנה היצר הרע כבר אצלו. השאלה הזו שאלה מאוד יפה. התפארת שלמה מרדום זצ"ל מסביר באופן מיוחד מיוחד מיוחד, ונותן לנו דוגמה פשוטה עד למאוד. חלילה וחלילה, אם אדם לא יוכל פעם להתאפק וירים קולו על החבר, והוא רוצה לגנות אותו, רוצה להליב אותו, הוא יצק עליו את המילה הזו, בהימה שכמוך, כמדומני שהכינוי המשפיל הזה עלול לחלחל בלב השומע, ולחלחל וחלחול הזה יכול לגרום מי יודע כמה שנים הוא לא ידבר מהחבר הזה. אם אמרת לחבר שלך או על יהודי מסוים אתה בהימה, פירושו אתה נותן כאן גושפנקה שאדם הוא לא. אין יותר כינוי מליב, אין כינוי יותר משפיל מהשפלה כזו לקרוא לאדם בהימה. אם כן, נשאלת השאלה, למה הקדוש ברוך הוא ציווה שהתפילין, הפרשיות, הבתים, הרצועות יהיו מדבר של בהימה? הרי כמו שאמרתי מקודם, היכול לצוות שיקנו והיום ברוך הוא וברוך שמו יש שפע של עוד ויופי, ניקיון, זוך וזויר של דפים מאוד מאוד מריבי עין, חוטי זהב או כסף מאוד מאוד מרגשים, ולכאורה הרבה היה יותר טוב אם הציווי היה על זה, אלא ההסבר הוא מאוד פשוט. בשולחן ערוך כתוב שלפני שהסופר מתחיל לכתוב את הפרשיות, צריך להוציא מהפה ולומר, אני כותב עכשיו את התפילין הזה אילו עבור אהבת שמו יתברך. אני כותב עוד תפילה, את השמות הקדושים, את השמות הקדושים שנמצא, הרי כל פסוק ופסוק, כל כמה פסוקים, יש שמות של השם יתברך, ושם אבא, יש שם אלוקים שצריכים מאוד מאוד להיזהר. צריך הסופר שכותב את הפרשיות לכתוב, להגיד עם הפה, אני כותב את התפילין לשם קדוש התפיל. כשכותב את השם של השם יתברך, שבגמרא זה מופיע במילה אזכרה,
ההזכרה הכוונה היא לא עניין של זכירה, רק ההזכרה פירושו להזכיר את שם השם. אז צריכים לזה רחמי שמיים גדולים, שאדם בסייעת הנשמה יבצע באמת את מה שמוטל עליו. של מה? שיוצאים מכוח אל הפועל את כל הדברים שצריך בסייעת הנשמה. מרמזים לילד יהודי, אתה מניח תפילים ביום הבר מצווה, יש אתם שמניחים כבר חודש לבר מצווה, לא ניכנס עכשיו לעניין הזה, אומרים לו דבר אחד, ייתכן שאתה מסתובב, ייתכן שאתה הולך עם איזה הרגשה לא טובה, שבבית או כאן או כאן, משהו לא תקין, לא טוב, לא צדיק יקר, הכל בסדר, הכל טוב, הכל תקין. האדם רק צריך לחשוב, את התפילין האלו אני כותב לשם קדושת השם, לשם קדושת תפילין, ובזה נתפס הקדושה של אמירה בפה של הסופר, מקבל עכשיו את הפרשיות קדושה נוראה. אחרי זה עושים את הבתים שגם לפני שהניחו שמה את צריכים, כשמאבדים את האור, מאבדים עם עין ועובדים על האור, מכניסים את זה לחומרים מיוחדים כדי שיקבל חיזוק, עד שמזה נעשה בסייעתא דשמיא פרשייה, כלומר קלף שיכולים לכתוב על זה התפילין או רצועות או של הבעל חי בעצמו. הילד היהודי מתבונן איך נהיה מאור של בהמה קלף, על ידי זה שאילו שעבדו עם האור הכניסו את זה עם החומרים כדי להגיד לשם קדושת תפיל. הסופר כותב לשם קדושת תפילין, לשם קדושת שם השם. אותו דבר זה שגולל, רוצים לרמז לילד יהודי, מה אתה מפחד? שבין 13 אתה ועד עכשיו רק היצר הרע היה איתך, האם יהיה לך כוח להתבונן, להתגונן נגד היצר הרע? התשובה היא, בני היקר והחמוד, ודאי, ודאי אתה מסוגל, יהיה לך סייעתא דשמיא, יעזרו לך מהשמיים באופן ללא שאין לו אח ורע בסייעתא דשמיא. אז אומרים לילד היהודי, אתה שואל איך תוכל להתגבר על היצר הרע ש13 שנה הוא איתך והיצר טוב רק בעכשיו? אין מקום לדאגה, אין מקום חלילה וחס לייאוש. תשדע, אם אתה תגיד אני רוצה להשקיע את עצמי לעבודת השם, לתפילה, ללימוד, קיום המצוות, אתה על ידי זה מתחבר להשם יתברך, אתה נכנס לקטגוריה של דבר קדוש קדוש עד למאוד. אז זה קודם כל חיזוק ועידוד לילד שנהיה בר מצווה. נעבור לשלב בחורים של ישיבה קטנה, ישיבה גדולה, אברכים או אנשים באים בשנים, כלומר הם כבר מתבגרים. באופנים מסוימים אדם יכול חלילה וחס לחשוב את עצמו שהוא לא שווה שום דבר, שמי מסתכל עליו, מי חושב עליו. יהודים יקרים וחביבים, השאלות האלו לא מדעת הם נשאלים. צריכים לדעת כך קדוש ברוך הוא סס ושמח עם כל דבר טוב שיהודי עושה, לא נפקא מינה מה ומו ומי. עצם הדבר שיהודי עושה דבר שזה טוב, זה מתקשר את עצמו להשם יתברך, אז אוטומטי מחיצות נופלים, הכל מסתדר בסייעתא דשמיא לטובה. בהקדמה הזו מפרש התפארת שלמה, צדיק שחי לפני 140 שנה, הפסוק בפרשת ויקרא אומר, האדם כי יקריב מכם קורבן לשם, מן הבהמה, מן הבקר, מן הצאן. אז אומר ככה, אדם, אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, אדם רוצה להקריב את עצמו, כלומר להוריד את עצמו מדברים מסוימים שעל ידי זה הוא יתעלה ויעבוד את השם יתברך. מה צריכים לעשות? התשובה היא, מן הבוקר, מן הבהמה, מן הבוקר, מן הצוין. תסתכל מה עשו מבהמה, מבהמה שהיה חתיכת אור, מזה איבדו את זה ועשו מזה קלף, פרשיות, רצועות.
אם כן אתה ודאי יכול בסייעת הנשמע להתעלות. אבל הזכרת את זה רק על קצה המזלג, הנקודה של ילד במצווה. הדברים האלו אקטואליים ומאוד מאוד אקטואליים לכל יהודי ויהודי באשר הוא, שאין מקום לייאוש, אין מקום חלילה וחס לבית תקוות, אלא לקחת מוסר השכל, יום יום אני מניח את התפילין. ממה התפילין האלו נעשו? פרשיות של אור של בהמה, רצועות אור של בהמה, אבטים אור של בהמה. איך הדבר הזה יתהפך לדבר קדוש כזה? אלא הסופר שכתב את הפרשיות, הזה שהתעסק עם לעשות את הבתים ואת הרצועות, אמר ריבונו של עולם, לשם ייחוד קדושה בריחו שכינתי, בשם כל ישראל, אני רוצה לכתוב את הפרשיות, תעזור לי, שיהיה לשם שמיים, והכל יהיה תקין. זה שמתעסק עם הבתים, עם הרצועות, כולם שורים אדוקים לשם מתברך, והם יודעים שרק הוא ולא אחר, הוא יכול לעזור להם בסייעת הדשמיה. כדאי כאן להגיד, קטע קטן, גמרא מסכת ברכות, למד עמוד ב', במסכת ברכות למד עמוד ב', הגמרא מספרת, אביי היה אחד מהמוראים הכי הכי ענקים, הכי גדולי ישראל, והחבר שלו רובה, אביי ורובה. אומרים חכמינו הקדושים שהיה אחד הימים שהרבי של אביי, לא רובה עם א', רובה עם א' זה החבר שלו, היה לו רבי שקראו לו רבי, ורבי ראה פעם שהתלמיד הצדיק הקדוש אביי מאוד מאוד שמח, מאוד עליז, מאוד מאוד העושר, השמחה קורנים מהפנים שלו. אז הם רצו להבין מה זה כאן. רבי אומר לאביי, וגילו ביראו דוקסיב. יש פסוק שכתוב וגילו, איך היא האופן של גיל ושמחה? ברהדה, לפחד, כלומר לא להיות לגמרי לגמרי רק על אופן של שמחה והכל ילך חלילה, חלילה וחס, מי יודע מה יהיה עם זה, או הרבה יותר טוב, עוד דקה, עוד שתי דקות. אביי מאוד שמח ועליז, רבי רואה אותו, רבי אומר לו וגילו ברעודו, כלא אמר, ודאי ודאי אדם צריך להיות תמיד בשמחה, אבל אדם צריך את השמחה הזו גם כן באופן של יירו, יראת שמיים. יירו פירושה אני מפחד, לא רק אני אוהב את האייבשטר. אם כן נשאלת שאלה, רבי אומר לאביי, אתה נראה לי לא סתם שמח, אני מפחד, אני אגיד לכם את האמת, יהודים, אני מפחד, אבל אין ברירה, אז צריכים ללמוד קטע רשי להקריא בכל. רשי אומר, כשרבי ראה את אביי, הלשון של גמרא היא דאבה קובודה חטובה, שאביי היה מצב מרומה מאוד של שמחה, כלומר יש שמחה סטנדרטי, ראו שמשהו, איזה דבר שהיה היום זה השווה מלו מיליארדים, והעניין של הסודס מלווה. אז הוא שואל אותו, אתה בשמחה נהדר, אבל למה באופן כזה של כל כך בודה חטובה? אז אני מקריא את הרשי, יויסר מדי ונראה כפוירק אויל. יהודים מתוקים, יהודים נפלאים, לצטט רשי כזה מקבלים פיק ברכיים, מדברים כאן מהבעיה המוירה הקדוש הבעיה, שכמעט אין המוירה אחד שזכה שכל כך הרבה פעמים עם רי פיו, עם רותיו הקדושים יפיעו יהיה את זה. התירוץ היא מאוד פשוט, אביי לא עונה לרבי אף דבר, רק אומר לו שתי מילים, אני הנחתי היום תפילין. שתהיה בריא, הנחת תפילין, כל הכבוד, אבל מה זה, מה הקשר? אני הערתי לך הערה שאתה נראה
מדי מדי שמח ועליז, עד כדי כך שרש"י הקדוש מפרש הכוונה שנראה כפורק עול. זה צמרמורת, צמרמורת עלולים לקבל, לחשוב בדברים האלו מה שרש"י אומר. על אביי שהיה איש קדוש, איש קדוש, עליו יכולים לומר את המילים שהשמחה שהוא היה עם, אחרי שניח תפילין, היה במצב שכזה שנראה כפורק עול, חס ושלום, חס ושלום, אין לנו מושג מה נקרא אביי. מה אביי עונה לרבי? לא עונה לו, כבוד הרב, זה לא כמו שאתה אמרת, כבוד הרב, פה יש כבר שינוי, פה חל שיפור, לא ולא ולא, לא זאת הייתה בכלל המטרה. אביי לא עונה ולא מתחיל חלילה וחס להצטדק ולתרץ את עצמו, ככה, ככה, הוא אומר שלוש מילים, אני הנחתי היום תפילין, אומר רש"י, ברוכס למד, עמוד למד, דף למד עמוד ב', הרש, רש"י האחרון בעמוד ב', ונקריא את זה, רש"י אומר, תפילין מנחנה ואים עדות, שממשלת קוני עליי. מוירי ורבו ישי, מילים מאוד מזעזעים, מאוד מרגשים. על ידי שהוא הניח תפילין, עם המילים האלו, אז הוא רמז, מה ששמעתם עליי זה לא אמיתי. לא עשיתי דבר שלא כהוגן. למה? ענו תפילין, אנחנו, אני כבר אחרי ענו אז תפילין. רבי רואה את אביי בעצם היום, והוא רואה שהוא מאוד מאוד שמח, מאוד עליז, הוא לא רוצה לפגוע בו, אז מתפפות משי בתחכום מיוחד, הוא מרמז לו ואומר לו את המילים האלו. אם הוא הניח תפילין, מרמז אביי לרבי, אני לא יתקש שאתה אומר, שאני נראה כפוירק עול, חלילה. הרי התפילין מקדשים את האדם, התפילין, לשון קודשו של רש"י, זה עדות, זה עדות התפילין, שמה? שהקדוש ברוך הוא, הממשלה של הקדוש ברוך הוא, כלומר, האדם חי עם השם מתברך. בזוהר הקדוש כתוב, יעקב אבינו שולח מלאכים לעשיו, שואל הזוהר הקדוש, איזה מלאכים הוא שלח? אם נגיד חלילה וחס, יעקב אבינו שולח לעשיו מלאכים, מלאכים ממש, כלומר, לא שליח, שהרבה פעמים כתוב בתורה המילה מלאכים, הכוונה היא על שליח, פה הכוונה לקדוש ברוך הוא בעצמו. יעקב אבינו שולח מלאכים לעשיו, כתוב בזוהר הקדוש איזה מלאכים הוא שלח, עונה התנא אלוקי, רבי שמעון בר יוחאי, שהמלאכים, המלאכים שנבראו מהנחת תפילין של יעקב אבינו, הרי חז"ל אומרים שהאבות הקדושים קיימו את כל התורה כולה עוד לפני שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה, ואותו דבר הוא כותב, המלאכים שנבראו ממצוות תפילין, הרי חז"ל אומרים שהאבות הקדושים קיימו את כל התורה כולה עד שלא ניתנה, אבל להם גילו את התורה, הם החזיקו מעמד, מצב רוחני על ידי לימוד התורה והתנהגות ראויה, וזה בסייעתא דשמיא גורם ומכריע לאללה, כדי איך יוכלו בסייעתא דשמיא אחרי זה להתחזק בעבודת השם. מדוע הוא שלח דווקא מלאכים שנבראו ממצוות תפילין? האם חסר תרי"ג מצוות שיעקב אבינו קיים, ונבראו מזה מלאכי עליון, ואת זה לשלוח? למה? מדוע הוא בחר את הדבר הזה? אך ההסבר הוא מאוד פשוט, עשיו הרשע ראה את עצמו מאוד מאוד במצב לא טוב, הוא הבין, הוא התחיל לחשוב, להתעמק, אני חשבתי שאני חברמן, אני חשבתי שאני יכול לעשות הכל, ומה אחי יעקב יודע, פרימיטיבי, יושב כל הזמן, יומם וליל, סמוך וקשור לגמרא או ספרים אחרים. עשיו היה בשפל הדרגה, והוא רואה כאן, הוא חשב
שאח שלו פרימיטיבי, אח שלו תלוש מהמציאס, פה הוא רואה אח שלו, הקים בית, אימפריה של תורי השמיים, הוא הכניס בבתי כנסת שלומדים ומתפללים, את מה שצריכים כדי להנעים על הקהל, ומזה נעשה זרוע גדול בשמיים, שפסקו שהעם ישראל ראויים לכל ברכות התורה. יעקב אבינו רצה לעודד אותו, רצה לרמז לו, אח יקר, נכון שעד כה המצב שלך היה מאוד לא טוב, לא סימפטי, אבל מהיום ואילך אני מוכן להיות עבורך חברותה, מוכן לקבל על עצמי את עבודה, להעיר אותך כל יום. עשיו הרשע הסתובב עם הרגשה שזהו זה, אין יותר תקווה, כיוון שרחמון לצלון כתוב בגמורה בו בבשרה, שביום הזה עשה רחמון לצלון חמש דברים מאוד מאוד, כל אחד ואחד פלילי ביותר, פלילי ביותר. איך יכולים להרים לו את המורל ולהגיד לו, אח יקר, בוא, תיכנס, תתלה איתנו. שלח לו תפילין, שכדי שעשיו יתבונן, מאיכן יש את התפילין, מה כתוב בתפילין, מה המצב של התפילין, שאדם שיכול לקחת לעצמו דוגמה, על אף שהיה בשפל הדרגה, בחינת בהימה, אבל על ידי זה, שאתה מאבד את האור, ואומר, אני כותב את זה, לשם קדושה תפילין, מקבל את זה הקדושה, הרצועות, הבתים, וכו' וכו'. לכן במיוחד יעקב שלח לו את המלאכים שנבראו ממצוות תפילין, כדי אולי זה יביא אותו לאיזה התעוררות ולהתבונן מדוע שולחים את זה דווקא עכשיו, כל הדברים הסיכומים, וזה יכול להביא בסייעת הדשמיה גואלת גדולה, לא רק לך אלא לכל עם ישראל בסייעת הדשמיה. בפסוק אחרון בפרשתנו כתוב, ואויו לאויס על יותכו, ולטויטופו בין עיניכו, כי בכוי זיקודו יצאון השם ממצרים. מה הקשר ליציאת מצרים לדבר הזה? הזכרתי כבר עשרות פעמים, שהמילה מצרים, ודאי זה שם מיוחד על העם המצרי, אבל הספר הזה כבר נתפס אי פעם. בעניין של התפילין, הוא ימצא מרגוע לנפשו. כדאי כאן, לפני הסיום השיחה, לספר סיפור מאוד מרגש, מאוד מרתיט. היה אחד מגדולי גדולי ישראל, קראו לה הצדיק רב מרדכי מצ'רנובל, זכותו תגן עלינו. אני רק יכול להגיד מה שכתוב עליו. הוא היה הולך על השתיים, אבל היה נראה עם ההתנהגות שלו, לא התנהגות של ילד או בחורצ'יק, אלא כמו אדם מבוגר, קדוש, קדוש, קדוש. הצדיק הזה רב מרדכי מצ'רנובל היה אומר, שאדם לוקח את הרצועה של תפילין של יד, ומותח את זה, מקושר את זה, הוא רוצה שזה יהיה נגד הלב. באותו רגע, אומר הצדיק רב מרדכי, כשהיהודי הזה קושר את התפילין על היד שלו כדי שיהיה מקושר כראוי, על ידי זה שלקח את הרצועה וקושר ומותח כדי שהבית של התפילין יהיה מכוון היטב נגד הלב של אדם. כשאדם לוקח את החוט וקושר ומותח את זה כדי שהבית של התפילין יהיה מונח עליו טוב, אומר הצדיק רב מרדכי מצ'רנובל, אומר הקדוש ברוך הוא לנשמה של היהודי הזה, אם כן, הקדוש ברוך הוא אומר לנשמה של היהודי, אתה רוצה להתקשר אליי? אני מתקשר אליך. כלומר, מתעורר על ידי הנחת תפילין, אהבה עצומה, של הקדוש ברוך הוא לעם היקר של עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני מתקשר אליך. ממשיך הצדיק רב מרדכי מצ'רנובל ואומר,
שמלאכי עליון שואלים להשם יתברך, ילד יהודי שרק הניח, התחיל להניח תפילין, לקראת הבר מצווה, אתה כבר אומר לו את המילים המחמיאים האלו? עונה הקדוש ברוך הוא, מה אני יכול לעשות? הוא רואה את זה במו עיניו. ממילא מובן היטב, עשיו הרשע הגיע למצב שבור ורצוץ מהמצב הרוחני שלו. הוא רואה את האח שלו מתחיל לצעוק עליו. אתה זה גרמת את זה. עונים לו, התורה מונחת בקרן זווית. כל אחד ואחד בתוך עמי אנוכי יושבת. על ידי הנחת תפילין, הקדוש ברוך הוא מרים אותך, מגביה אותך, מרומם אותך עם כל ברכות התורה. ממילא מובן היטב שהוא אמר אני מניח תפילין, הוא התמלא מלא שמחה שחסדי השם יתברך הוא זוכה לדבר הזה, והרבה אחרים רחמנא ליצלן לא. ייתן הקדוש ברוך הוא שהכל יתהפך לטובה, לברכה, לששון, לשמחה, שנזכה כולנו תקף ומיד לשמע כל שופר של משיח צדקנו ובא לגאול אותנו הגאולה האמיתית, אמן ואמן.